שלום רב, שלום לכולכם. כבוד גדול. שכולם נולדו בירושלים. אבוי תרג'מה אל קוראן מערבית לעברית. אבא שלי היה לומד בבית ספר יהודי, ובבית ספר משותף לערבים ויהודים אחרי צהריים. והוא נהיה פרופסור. צהר פרופסור בעדיין. ותרגם את הקוראן, את אלף ליל וליל. הוא היה אחד החוקרים הגדולים של הדת האסלאמית ותרבות האסלאם, וכתב ספר על חיי מוחמד, שהוא ספר שתורגם במאות שפות, באנגלית, בגרמנית, בצרפתית, ובשפות רבות אחרות. אבא שלי הכיר היטב את המלך עבדאללה אל-אוול. ואבא שלי היה בין האנשים שנפגש פעמים רבות עם המלך עבדאללה הראשון, כדי לראות איך היישוב היהודי בארץ ישראל והממלכה ההאשמית יכולים לעבוד בתוך הבנה שכולנו נועדנו לחיות בארץ הזאת ולא נגזר עלינו לחיות יחד. לכן אני מרגיש שמחה רבה וכבוד גדול לארח אתכם כאן בבית הנשיא בירושלים. מדינת ישראל אין לה מלחמה עם האסלאם. אנחנו מבינים היטב כיהודים שאללה וחד. נפהם כיהוד ג'ייד ג'דן אינו אללה וחדו. אללה וחד ללג'מיע. אלוהים הוא לא נפרד למוסלמים וליהודים ולנוצרים ולכל מאמין אחר. וכולנו, כל אחד לפי אמונתו ולפי דתו ולפי מצוותו, עובד את אלוהיו או... עובד את אלוהיו לפי הבנתו. דברים המשותפים לאמונה המוסלמית ולאמונה העברית הם כל כך בולטים עד כדי מצב שבו אנחנו מבינים מדוע כולנו בני אברהם. גם כשיש סכסוכים פוליטיים כאלה או אחרים, צריך תמיד לזכור שאסור לערב את האמונה בנושאים הפוליטיים. אנחנו מאמינים באמונה שלמה שכל אחד צריך ויכול לשרת את אלוהיו בהתאם לאמונתו. ויהיה